אני אומר לך פייל. סורי. וואי, זה... Fire in the hole! פייל. גם זה... Fire in the hole! פגעתי בדלת ככה, אתה רואה? Fire in the hole! זה שם. סתם די. תברח. יש לך את זה, זהו. אחד על אחד. זה סנייפר, לא? לא, לא. כן, רגע, סנייפר. זהו אחי, זיקה, יש לך את זה. וואלה, הוא באמת סנייפר. תקפוץ כל הזמן. אתה רק צריך להרוג אותו. אתה יכול לעמוד איתו ביחד, כי אתה לאגר, אז זה קל. כן, אני אשאר פה בינתיים. כן, אז כולם לא עוברים, תסתכלו עליהם פה. לא רוצה בכוונה. וואי, לא התחלתי פראפ. יאללה, כמה תברח. You lose. כן. טוב, זה עשה גאה, אבל בסדר. רוצים לעשות פוש וואי? סתום כבר, בבקשה, סתום. איזה טעות שקפצתי. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! מה? חייב עסקת. Fire in the hole! Down! איך לא רואה? יפה, יפה. סנייפר, תזהו? וואי. נטו. אתם לא מפסידים מזה, לא אכפת לי. כמה פעמים, זה לא סכום רגיל. אחד פה, אחד פה. תן בו. איך אחד? הוא בביס שלנו. איזמיר, אוי ואיזמיר. השתבח שמולד. כן, גם אני פגעתי בכדור. תהיו בטארגט וזהו, מה אתם עושים שטויות? שמעתי פה אחד. איזה מזל. מה יש לך? You win. אני אמרתי לך סנאפר בוואי ואתה בכוונה עוצר לו ומוביל לך פיגמה שזיין אותך. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! וקצת תגלים יש מישהו בבלק. Fire in the hole! Fire in the hole! בבלק? סנייפר במיד. שלוש ווייט. מגה סיוע במיד. Fire in the hole! אחד בא לביס. Fire in the hole! מי שאומר בקול? Fire down! Fire in the hole! אני בא לזרוק לי. Fire in the hole! וואו. מה זה? מי עשה לי נייט? וקסה. לא אני, אל תשקר. וקסה. לא אני. וואי, זה דפוק, אתה עשית אותי לי. לא אני. Fire in the hole! טוב. ממתי הולנדי בגלל לעשות כזה פיל? נכון? כל הזמן נוסעים לי ככה. טוב. יאללה. בטארגט. לא פגעתי בו. בואו, תסתכל על פנק. טוב. You win. בלק יאללה. פייס, בלק חיים סול, טוב לך. יאללה, בלק פייס. חיים סול עושה לנו קרי, אחי. B2B. זה לא כזה. כן. אני יודע, ככה הם יאכלו אותנו. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! אני נשאר פה, אני רואה אחד באמת, חברים, אני רואה אחד באמת, מצטער.
Man down! מצטער. Enemy forces have Fire in captured the the hole! target. וקסו, בוא, עזוב אותך, וקסו. וקסו, אני... Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! תלכו נגד. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! ספיישל. You win. הרגת אותי. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! חם, וקסו, נכון, מתי גמר? וואי, סב אחד חם, סב אחד. וואי, קליט. הולך לבייס, הולך לבייס. מוליט, מוליט, מוליט. טוב, טוב. גיא מוליט, גיא מוליט. אייפי. טוב. ליט. הוא ליט. אני לא עושה איתו אינפייט, אני לא עושה איתו אינפייט. אף תמות זה הוא כאן. יואו. שקט, שקט רגע, נו. ניצחת, זהו. הוא במיד עדיין? לין, תן לו לין, לא יודע. שפה. לא, לא, לך ל... וואי. הוא במיד עכשיו. תקפוץ, תבדוק. לא, לא, אל תרגיד את המשחק הזה, אל תרגיד איתו. אתה לא בקסו. תיזהר שהוא לא יבוא לך מהטריווי. בסדר, בסדר. כשאני קורא סטראטים, פתאום אני מתחיל להיות בוטום. אחי, זה לא משנה הקבוצה שלה, אחי, זה הקבוצה של התוצאה של הקבוצה. כן, אני בוש את הממוצע ב-15. שנייה, קיבלתי עוד. הייתם 3-1 ועכשיו אתם לא במצב אידיאלי. כן, כן. ב2, הלו ב1. וואלה, כן. You win. צלף? חיות אותה. שמע אחי, הוא עושה לנו קרי בתכלס. גם שהסנייפר הוא ואם הוא לא... ואני עם הספיישל בורס. Fire in the hole! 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 Man down! וואי, הוא ליט. יאללה. אחד ליט. פלאש. Enemy forces have captured the target. איך הוא הרג אותי? זה מה שמעניין אותי. רציתי לרוץ בשביל לעצור אותו. You lose. שאנחנו מובילים בשתיים. לא, לא, בשתיים. נקודה אחי, לך בשתיים, אנחנו תיקו עם חסר נקודה. צריכים עוד ראונד אחד. ננצח את זה, ננצח את זה, יאללה. Fire in the hole! Fire in the hole! שלוש, זהו, קמפי. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! כן, כן, בורח, בורח. תבוא לפה תעזור. Fire in the hole! זה בטח ברח. יש במיד ובווייטוס. אתה לא יודע מה אני עושה. Man down! Fire in the hole! Fire in the hole! על פראפ. אם אנחנו נתחיל את הניצחון עליי, אתם יודעים.